אורבונד, אשר הוקמה בשנת 1993, נחשבת למפיצת בשורת הבנייה בגבס ולמי שחוללה בשוק הישראלי את מהפכת הבנייה. אורבונד מייצרת ומשווקת אין ספור פתרונות בנייה בגבס לכל סוגי היישומים ונהנית מתמיכה מקצועית מלאה של קבוצת קנאוף הגרמנית, מובילה עולמית בתעשיית הגבס לבנייה. מיום הקמתה ועד היום עומדת אורבונד בחוד החנית של התעשייה הישראלית, הודות לאיכות מוצריה, הידע המקצועי שרכשה ומחויבותה ללקוחותיה ולאיכות הסביבה. שם המשחק באורבונד הוא האיכות. כשאני מדבר על איכות, אני מתכוון בראש ובראשונה לאיכות האנשים, איכות חומרי הגלם הנרכשים, ומכאן איכות המוצר. איכות השירות באורבונד באה לידי ביטוי לא רק בהגעת המוצר בלוח הזמנים הנדרש על ידי הלקוח, אלא גם בליווי טכני ומקצועי משלב התכנון ולאורך כל שלבי הביצוע, ומכאן יתרונה יחסי של אורבונד. כל מוצרי אורבונד נושאים תו תקן ישראלי ועומדים בדרישות התקינה האירופית והאמריקנית. סוד הצלחתה של אורבונד טמון ביכולתה לעמוד תמיד בקדמת השוק. הקו המנחה באורבונד הוא הצלחת הפרויקט, וזאת תוך שיתוף פעולה עם לקוחותינו והקפדה על איכות המוצרים. אורבונד ניחנה ביכולת לזהות את מגמות הענף מבעוד מועד ולפתח פתרונות המתחדשים ומתעדכנים בהתמדה בהתאם לצורכי השטח ולדרישות הלקוחות. בחרנו לעבוד עם גבס אורבונד, חברה ישראלית, חברה גדולה, נותנת תמיכה טכנית, מגוון רחב של מוצרים, פתרונות מתקדמים ושירות טוב. אנחנו זקוקים לתמיכה טכנית בכל שלבי הפרויקט, הן בתכנון והן בביצוע ולפעמים גם אחרי. אנחנו חייבים גב חזק, כמו שחברת אורבונד יכולה לספק לנו. כדי לאפשר ללקוחותיה למקסם את היתרונות שבמוצריה, אורבונד מעמידה לרשותם צוות אדריכלים ומהנדסים המסייעים לכל לקוח בהתאמת הפתרונות המתאימים לצרכיו, מייעצים לו בנושאי עיצוב, מלווים אותו ומכוונים אותו במהלך ביצוע הפרויקט לשם יישום נכון ויעיל יותר של המוצרים. אורבונד יש הרבה מאוד מוצרים והרבה מאוד תוספות למוצרים, ולכן המבחר הוא גדול והוא מאפשר לנו להשתמש בכל מיני חומרים ולבנות כל מיני מבנים מיוחדים שאנחנו נוהגים לבנות במשרד שלנו. לוחות גבס, מוצרי גמר, תקרות גבס, מגוון פתרונות טרמיים ואקוסטיים, שילוב מערכות לבנייה קלה. כל אלה רק חלק מהפתרונות שניתן לקבל באורבונד, בנוסף לייעוץ תכנוני, ליווי מקצועי ותמיכה טכנית. כחלק ממחויבותה לשמירה על איכות הסביבה, נוקטת אורבונד בכל האמצעים האפשריים לייצור מוצר אקולוגי. נוסף על שימוש בחומר מינרלי טבעי ושימוש במינימום מחצבי טבע, אורבונד דואגת למחזר שיירים בתהליך הייצור ומשתמשת בפחת מאתרי הבנייה לצורכי מחזור. אורבונד מציעה לענף הבנייה קשת רחבה ועשירה של מוצרים, אותם היא מחלקת ל8 תחומים. ליישום קירות מציעה אורבונד מגוון לוחות גבס בהובעים שונים לייעודים שונים, כגון לוחות עמידי רטיבות ולוחות עמידי אש. בנוסף מספקת אורבונד פרטי ביצוע לקירות מותאמים לייעודים השונים. להשלמת הפתרונות בתחום הקירות מספקת אורבונד מתקנים לתליית אביזרים, לרבות אביזרים כבדים במיוחד. בתחום התקרות התלויות והמונמכות מציעה אורבונד מגוון של עריכים ולוחות לפתרונות אקוסטיים ואסתטיים. לאורבונד סוגים שונים של פתחי שירות נסתרים כדי לאפשר גישה למערכות נסתרות. פתחים אלה קיימים בגדלים שונים, עמידים באש ועוד. התקנתם פשוטה ומהירה והם מסופקים עם אפשרות נעילה או בלעדיה. אורבונד מציעה מגוון עצום של פרופילי עיצוב בגבס, הכולל קרניזים לעיצוב נישות ומדפים, פרופילי גבס לתאורה נסתרת, מגוון מגשי גבס ועוד. בקו הגמר מציעה אורבונד מגוון מוצרים על בסיס אבקות, תייחים, שפכטלים, דבקים ומוצרים משלימים נוספים. ליישום קירות חוץ, לחיפויים ולחדרים רטובים מספקת אורבונד לוחות צמנטיים אקווה פאנל המשמשים למגוון יישומים. כדי להקל את עבודת הקבלן מציעה אורבונד מגוון רחב של מכונות כגון משאבות טיח, ארלסים וסופר בזוקות, וכן מבחר מכשירים, ציוד ואביזרים נוספים הדרושים לעבודות גבס. אורבונד, הכי חזק בגבס.